אוקיי, אז בעקבות המחאה הגואה החלטתי לעשות קצת סדר בעניין התשלומים. התשלומים שכל אחד ואחת מאיתנו משלמים מהמשכורת שלהם עבור ביטוח הלאומי, זה האתר של הביטוח הלאומי, ועבור מס הכנסה, זה האתר של רשות המיסים בישראל. שני האתרים עמוסים בידע, עמוסים בנתונים, עמוסים בטפסים, ואנחנו נעשה בדקות הקרובות ביחד סדר, כדי להעלות שני סימני שאלה מאוד חשובים. אז הראשון הוא בביטוח הלאומי. בואו ניכנס לשיעורים וסכומים באתר של הביטוח הלאומי תחת קטגוריית דמי ביטוח. ואנחנו רואים פה טבלאות שמדברות על עובד שכיר והשיעורים שהוא והמעסיק צריכים לשלם, משק בית, פנסיה מוקדמת, מי שאינם עובדים, עצמאים. ובואו נשים לנו בצד כמה נתונים שיעזרו לנו לחישובים בהמשך. בואו ניקח דוגמה שאני עצמאי, אוקיי? מחלק ההכנסה שעד 60% מהשכר הממוצע, ביחד בואו נבין שהשכר הממוצע 60% ממנו, אוקיי? זה 4,984 שקלים. בואו נציין לנו את זה פה. 60% מהשכר הממוצע זה בעצם 4,984 שקלים. יופי. אז כמובן, מי שמרוויח עד 4,984 שקלים צריך לשלם סך הכל 9.82%. מהיתרה, אוקיי? אנחנו צריכים לשלם 16.23%. זה כמובן העצמאים. כשמדברים על השכירים, יש הפרשה שהמעסיק ויש הפרשה של העובד. בואו נסתכל על משפט קטן שאני מניח שרובכם לא מכירים. ועד ההכנסה המרבית החייבת בדמי ביטוח, סוגריים שיעור מלא. מה זה אומר? בואו נמשיך לתחתית העמוד ונראה שההכנסה המרבית היא 73,422. בואו נרשום לנו את זה גם, נקרא לזה הכנסה מרבית, שזה הגדרה יפה, תכף ניגע בזה. 73,422. יש לנו שני מספרים. בואו נעבוד איתם ונעשה כמה ניסויים. בואו נתחיל ונדבר על שכירים. תכף ניגע בחישובים טיפה יותר מעיקים של עצמאים, אבל בואו ניקח שכיר. ויש לנו כאן מחשבון ניכוי דמי ביטוח לעובד שכיר, אוקיי, אז אני עובד שכיר ומלאו לי 18 שנה ועדיין לא הגעתי לגיל הפרישה. בואו ניקח את החודש הנוכחי, אוגוסט 2011. ונניח שאני מרוויח משכורת צנועה של 20,000 שקלים. אוקיי, המחשבון לשכיר מאבד לי שאני צריך לשלם כל חודש בחודשו. כמובן שהחישוב הוא שנתי, אנחנו יוצאים מהנחה שכל חודש בשנה אני מרוויח את הסכום הזה. 1,976 שקלים. בואו נלך למחשבון שלי ונבדוק שנייה. 1,976 שקלים מתוך 20,000 הם 9.8, כמעט 10%. עכשיו אתם זוכרים את התקרה שדיברנו עליה? זה אומר שבעצם אם אני מרוויח 100,000, 200,000, 300,000, אני משלם רק עד 73,422 שקלים אחוזי ביטוח לאומי. איך זה בא לידי ביטוי בפועל? בקלות. בואו נחזור למחשבון, ובואו נגיד שבמקום 20,000 אני מרוויח 1,000,000 שקלים. בואו נרשום את הסכום המעניין הזה. אם אני שכיר שמרוויח 1,000,000 שקלים, אני צריך לשלם רק 8,373 שקלים. שזה אומר, בואו נראה שנייה, ש8,387 שקלים מתוך 1,000,000 הם, 0.8%. זאת אומרת שמי שמרוויח 20,000 שקלים צריך לשלם כמעט 10% ביטוח לאומי, ומי שמרוויח 1,000,000 שקלים צריך לשלם פחות מ1% ביטוח לאומי ממשכורתו. זו נקודה מעניינת, ראשונה. בסוף נעלה עליה איזושהי הצעת ייעול, אבל בואו עכשיו נתייחס לעוד משהו מעניין.
אי אפשר להתעלם כמובן ממס הכנסה. בתוך האתר של מס הכנסה אפשר להיכנס לכלים לשימושנו, מחשבונים, מס הכנסה, לוחות ניכויים, 2011, מי שרוצה לקרוא את כל הלוח מוזמן של מדרגות המס, ומחשבון לחישוב המס. כמובן שאם אני מרוויח 20,000 שקלים, מס ההכנסה שלי הוא נמוך באחוזים. וכמובן שמי שמרוויח 1,000,000 שקלים, סליחה, חסר לי פה 0, מי שמרוויח 1,000,000 שקלים צריך לשלם סכום הרבה יותר גבוה. הוא כבר משלם סכום מאוד מאוד גדול על מדרגת המס האחרונה, וכמובן שבאחוזים ביטוח לאומי ומס הכנסה, אנחנו מגיעים לאחוזים יותר גבוהים מכלל השכר הברוטו החודשי. אבל בואו ניקח מישהו שדווקא מרוויח יפה, ונראה מה קורה איתו אל מול מי שמרוויח מאוד יפה. בואו נחזור שנייה אל מי שעובד כעצמאי. אז בואו נגיד שאני אבי, או כל שם אחר שתרצו כבדוי, ואני מרוויח 60,000 שקלים. אוקיי. מהסכום הזה, לפי הטבלה הזו, אני צריך להוריד את 60% מהשכר הממוצע, שהם, כמו שכתבנו לנו קודם, 4,984, אז פחות 4,984. אוקיי. זה הסכום שממנו אני משלם את המס הזה, 16.23%. אז בואו ניקח מ-55,000, בואו ניקח מזה 16.23%, או 8,929, וכמובן את חלק ההכנסה שעד 60% שהוא 490 שקלים. נחסוך לכם את החישוב הזה. אז בואו ניקח 8,929 ועוד 490 שקלים. אוקיי, אז אם אני מרוויח 60,000 שקלים בחודש, אני צריך לשלם 9,419 שקלים לביטוח הלאומי. ולמס הכנסה, אני צריך לשלם 19,098 שקלים. נוסיף לסכום הזה 19,098 שקלים. אוקיי, אז קיבלנו מספר 28,517, והמספר הזה מהווה סך הכל מתוך שכר של 60,000 שקלים, 47.5%. זאת אומרת שאם אני מסתכל 60,000 שקל ברוטו, אני צריך להעביר למדינה בדמות מס הכנסה וביטוח לאומי 47.5%, מה שמשאיר אותי עם קצת יותר מ-30,000 שקלים נטו. זה כמובן לפני קרנות ודברים אחרים. עכשיו בואו ניקח את ידידנו המיליון, ונכניס פה שוב את ערך מס ההכנסה שהוא צריך לשלם, ובואו שוב נחשב שנייה ביחד את הביטוח הלאומי שהוא צריך להרוויח כעצמאי. ועכשיו נחזור שוב לסימן שאלה שלנו קודם. התקרה, זוכרים אותה? אז זה אומר ככה. רשמנו לנו הכנסה מרבית. אז בואו נחשב את זה שוב בצורה כאילו הכי מתייפייפת, וניקח כאילו אני מרוויח 73,422, יפה. אני מוריד מזה כמובן את 60% מהשכר הממוצע, 4,984, ואני נשאר עם הסכום הזה, שעליו אני צריך לשלם 16.23%. אוקיי, 11,107. אז 11,107 ועוד 490 שהם מתחת ל-60% מהשכר הממוצע. אוקיי, אז זה בעצם שיעור הביטוח הלאומי המקסימלי שעובד עצמאי יכול לשלם במדינה. 11,597. עכשיו, גם מי שמרוויח 1,000,000 משלם את אותו סכום, כי זו התקרה. אז אם אני מוסיף לביטוח הלאומי את מס ההכנסה, אוקיי, הנה זה אותו סכום, מס ההכנסה שצריך לשלם מי שמרוויח 1,000,000, אנחנו מקבלים סכום נאה של 453,695 שקלים. שאתם כבר יכולים לנחש שמתוך 1,000,000, זוכרים את ה-47.5% של מי שמרוויח 60,000? אז מי שמרוויח 1,000,000, מס הכנסה פלוס ביטוח לאומי, צריך לשלם 45%.
שזה גם סימן שאלה. איך יכול להיות שמי שמרוויח 60,000 שקלים משלם באחוזים יותר מיסים ממי שמרוויח 1,000,000 שקלים? עכשיו נכון שהסכום שמשלם מי שמרוויח 1,000,000 שקלים הוא גבוה בהרבה, בכסף, אבל בואו עכשיו ננסה לעשות איזושהי רפורמה משלנו ונבדוק משהו מעניין. אם אני, יורם, מרוויח 20,000 שקלים, ונניח שיום בהיר אחד קמנו והחלטנו שכולם משלמים 5% ביטוח לאומי. לא משנה כמה אני מרוויח, איפה, למה, מתי. אז 5% מ-20,000 הם 1,000 שקלים. 1,000 שקלים במקום בכמעט 2,000 שמשלמים היום. ולעומת זאת, מי שמרוויח 1,000,000 היום, אם הוא יצטרך לשלם 5%, הוא ישלם 50,000 שקלים. שזה כמו 50 איש שישלמו 1,000 שקלים כל חודש. עכשיו בואו נודה בעובדות. מי שמשתכר 20,000 ברוטו, בעצם בסופו של דבר מקבל לידיו 14-15 אלף שקלים. 1,000 שקל בחודש הם הרבה יותר משמעותיים בעבורו, מאשר אפילו 50,000 למי שמשתכר 1,000,000. ואם אנחנו מסתכלים ברמה השנתית, אז מי שמשתכר, בואו נשים את זה שנייה באופן חזותי, מי שמשתכר שנתי 1,000,000 בחודש, נגיד נטו 500,000 בחודש, אז בעצם עושה בסביבות 6 מיליון בשנה. לעומת מי שמשתכר נגיד 30,000 נטו בחודש, ועושה בסביבות בואו ניקח 350,000 שקל בשנה. אז ברור לנו שהשכר השנתי הזה מאפשר לנו בשנה כבר לחסוך כסף לאקבר בית. ואם ניקח את זה כפול 10 שנים, אז ב10 שנים מי שעושה 6 מיליון מגיע לסכום של 60 מיליון. וב10 שנים מי שמכניס 350,000 שקל בשנה מגיע לסכום של 3.5 מיליון. עכשיו הסכום הזה כעבור 10 שנים, או הסכום הזה כעבור 10 שנים, אני חושב שעדיין יש ביניהם הבדל מהותי. נקודה למחשבה.